עוד רוחב ועוד ורמוט ואולי עכשיו זגורי והנה אוחיון! משה אוחיון, ביקשנו אותו בחלק הקדמי, אז הוא מגיע ויורה פנימה, 1-0 הפועל תל אביב. פעם מצוינת של הפועל תל אביב, תראה את הפס של, של ורמוט וזגורי, לשם שינוי הפעם הוא נתן פס מצוין, ופה ראינו את, את גוזלן, עוזב, גוזלן, מי שעשה את השער הזה זה גוזלן, עשה את עצמו בועט, אבל הוא, הוא עזב את הכדור לאוחיון. הרי כמה קשה לחלוץ לעזוב כדור כזה, כן, כן, קשה, אבל הוא עשה את זה נכון, והוא הבין שהחבר שלו בעמדה הרבה יותר טובה.